בדיוק מה האמת. יש פה איזשהו הנחת המבוקש שאני מטרידה אותי. נכון, בספר הזה יש הרבה הנחת המבוקש. הנחת המבוקש פירושו שאתה מניח הנחה ואז אתה מביא הוכחות כדי להוכיח שהיא נכונה. אתה קודם כל מניח שיש אלוהים, עכשיו אתה מוכיח שיש אלוהים. נכון, יש בספר הזה הרבה הנחת המבוקש. Okay. עצם הרעיון שאומר אני אתן לך להיות אלוהים, זה אומר שיש פה הנחת המבוקש, נכון? ראית את זה פשוט. כן. Okay. זהו. אני לא מסתתר, אני אומר לך נכון, זה הנחת המבוקש, ולכן אמרתי לך תוכיח שהוא לא נכון. נכון? אמרתי לך, תוכיח שהוא לא נכון. כן, בסדר, אבל שאמרת זה לא... לא, אבל אני לא אומר לך תאחז, אני לא אומר לך תאחז, אני אומר לך תוכיח שהוא לא נכון. זה נותן לך הקדמות, זה הקדמות. ברור שזה הנחת המבוקש, הכל פה זה מבוקש. גם זה שצריך זה מבוקש. גם זה שאתה צריך לחזור להיות אלוהים זה מבוקש. אתה מניח שאתה צריך להיות אלוהים, אולי אתה צריך להיות פה ולא לחזור להיות אלוהים. איך התחיל הספר? אלוהים השתגע ונדמה לו שהוא עבד. רגע, אולי הוא לא השתגע, אולי יש משהו שאני כל כך חכם שאני אמור להיות פה ולא לחזור להיות אלוהים. כן, אם אתה משהו השתגע, צריך לרפא אותו, אבל אם לא צריך לרפא אותו, אולי צריך להישאר פה. אז אני שואל, אי אפשר לכתוב ספר בלי להניח את המבוקש? אי אפשר להגיד שום דבר בעולם בלי להניח את המבוקש. אתה יכול להסביר את מה שאתה... כן, כל דבר בעולם, כל מחשבה, יש לו הנחת עבודה. כשאתה אומר, הנה קיר, אתה מניח את המבוקש שהנה קיר. אז אתה אומר, כן, כי אני רואה אותו. אתה אומר, הנה קיר. אז אתה אומר, כי אני רואה אותו. אולי אין קיר ואתה לא רואה אותו. אתה קודם כל מניח שיש קיר, אתה אומר, לא, אבל הנה אני רואה אותו. לא, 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 לא. יכול להיות שאתה לא רואה אותו ואין קיר. גם אין קיר וגם אתה לא רואה אותו. זאת אומרת, אבל אני... אתה קודם כל מניח שמה שאתה רואה זה נכון, אז אתה אומר, כן, אבל אני רואה. אולי זה לא נכון ואתה... אז מה שהסברת עכשיו זה תיאור מצב. אתה יכול להסביר למה זה המצב? כל הגדרה היא לא מחויבת, ולכן כל הגדרה היא לא מחויבת, כי היא רק אופציה. כל הגדרה היא לא מחויבת, כי היא רק אופציונלית, היא יכולה להיות ככה חלת אחרת. היא לא המצוי הראשון. כל דבר מוגדר הוא לא המצוי הראשון. ולכן הוא לא מחויב. ולכן כל מחשבה מוגדרת, היא לא מחויבת, יש בה הנחה. הנחת עבודה. אפילו שאתה שואל שאלה זה הנחת המבוקש, כי אתה מניח שיש שאלה, אתה מניח שיש הפרדה. אתה אפילו לשאול שאלה זה הנחת המבוקש, אתה מניח שיש שאלה. תמיד זה הנחה. מה כתוב? עד שהבן אדם מבין את הכל, עד לעומק שורש הבנת פנימיות כוונת המחבר הראשון, זאת אומרת, הבן אדם צריך להבין את הספר, עד שהוא יבין את הכוונה של המחבר הראשון. מי זה המחבר הראשון? מי המחבר של הספר? אלוהים הראשון. מה שאמרתי בהתחלה, אלוהים. שהוא המחבר של כל הספרים כולם. אתה בסוף צריך להבין את הספר, עד שתגיע לרמת ההבנה, של מי שכתב את כל הספרים כולם. זה הכוונה אלוהים. שזה בעצם אתה. שזה אתה, אלוהים. נכון, אתה. עד שתבין את עצמך שאתה מחבר את כל הספרים כולם. אתה יכול להסביר למה זה מפריע לי שלהניח את המבוקש? זה מפריע לי. כן, כי להניח את המבוקש זה חוויה של עבד, ואתה מנסה להשתחרר ממנה. להניח את המבוקש זה סוג של שקר, אתה לא רוצה להניח את המבוקש, אבל אם לא להניח את המבוקש, אני אוכל לדבר. עד...